לכבוד חג פורים, הזמנו אלינו לאולפן את יעל שבח לדבר על הומור וכל מה שמסביב. אז שלום יעל. שלום. אני חייבת לפתוח ולומר שזה כאילו, לכבוד חג פורים החלטנו להזמין ליצן עצוב. זה כאילו מה שיכל להתפרש מזה, אבל זה מאוד מרגש אותי. זאת אומרת, את ההקשר ביני לבין פורים לא בהכרח מתחבר, אז אני מאוד מתרגשת להיות כאן דווקא בהקשר לפורים. אז באמת רציתי לשאול אותך על זה, איך הגעת כשאמרנו לך להגיע לפורים? אני מאמינה שזה דבר שפחות קורה. אז זהו, בשנים הראשונות זה היה נורא מפתיע אותי. עכשיו כבר די הבנתי, כאילו זה לא פעם ראשונה שמזמינים אותי סביב פורים, סביב הומור. זאת אומרת, הרבה פעמים מזמינים אותי סביב פורים, סביב הסיפור של אסתר המלכה וכזה, את יודעת, הטרגדיה שיש בפורים. אבל סביב הומור זה... זה עדיין נקודה שאני מאוד מתרגשת ממנה, ואני חושבת שזה, קודם כל זה מרענן, וגם בעיניי זה להבין יותר מה זה באמת הומור, ואיך אפשר להסתכל עליו מכל כיוון שהוא, ושהוא בעצם נחלת הכלל. אז אני באמת בסופו של דבר פשוט שמחה על זה, וזה מעורר השראה בעיניי. מה זה באמת בשבילך הומור? בשבילי הומור זה היכולת לצאת, אני חושבת שזה גם הגדרה של הומור בסוף, זה לצאת החוצה קצת מהסיטואציה הקיימת, המציאות הקיימת, להתבונן בה כזר או כמישהו מבחוץ, וככה גם להצליח לשפוט אותה אובייקטיבית, ולרוב פשוט לעשות ממנה משהו מצחיק. בסופו של דבר, להכניס לתוכה איזשהו טיבול, טוויסט, לא רגיל, או לחבר אותה, לקשר אותה לאיזשהו טוויסט אחר שמוכר, וזה בדרך כלל מעורר את הרגע הזה של הצחוק. בשבילי זה... זה הומור. סוג של אסקפיזם? אני חושבת שבסוף זה אסקפיזם, צחוק זה אסקפיזם, אבל הומור, יש בו משהו יותר מתוחכם. זאת אומרת, הומור וצחוק זה לא אותו דבר, לא כל דבר שמצחיק הוא באמת הומור, בעיניי בכל אופן. הומור זה באמת משהו שלוקח את המציאות הקיימת ומצליח להפוך אותה למציאות טיפה יותר עגולה, טיפה יותר פטלטלה, טיפה יותר קיצונית הרבה פעמים. זה מצחיק בעיניי, כאילו, להצליח לעשות את זה. זה גם משמח ומשחרר, וכן, קצת גם בורח. באמת, ברשתות ובכל הפלטפורמות, מי שעוקב אחרייך רואה שאת מתעסקת הרבה בנושא של הומור. יש ביקורת גם? שאומך, מה זה, איך את יכולה בכלל לצחוק, או פה הלכת שלב אחד קדימה? אני אקח את זה אחורה, באמת, בפעם הראשונה שכאילו עד תקופה מסוימת ברשתות, אז הייתי באמת, את יודעת, האלמנה שכותבת על ההתמודדות שלה, וכל המשתמע מכך, קצת כאילו על דברים שקשורים לעולם הזה, ולאקטואליה. ממש ממש לגעת בהומור שחור, העזתי כמעט שנה וחצי אחרי הרצח, למרות שכבר בשבעה זה הפך להיות שפה מאוד מאוד שגורה. ואז עשיתי איזשהו פוסט מאוד מאוד גדול של ממים של שכול ושל אלמנות. זה הביא המון המון תגובות, זאת אומרת, זה שחרר. זה היה מצחיק, זה הביא הרבה קהל אוהד. והיו גם אני קוראת להם הצדקנים, כן, הם קצת... קצת מסכנים בסוף, זה אנשים שבאמת כאילו פשוט לא מסוגלים לראות את התחכום שיש בזה ואת את הבריחה שיש בזה שהיא טובה לכולנו בסוף. אז אני כאילו מוותרת להם. אני חושבת שהביקורת היא הרבה יותר ביקורת של, רגע, אבל אני לא רוצה לצחוק על זה, אני מפחד לצחוק על זה. יותר ביקורת של פחד מאשר באמת של משהו קיים במציאות. אז אני לא ממש נותנת הרבה משקל לביקורת. לדעתך יש איזשהו גבול, דברים שאת אומרת, וואלה, פה כן, אני כן לא... כן ראיתי מה בסופו של דבר לא מתקבל בטוב, והרבה פעמים, זאת אומרת, זה לא רק מולי, באופן כללי, מבחינתי לעבור את הגבול זה לצחוק על כאב של מישהו אחר, שהוא לא הכאב הפרטי שלי. זה בעיניי, זאת אומרת, מותר לעבור את הגבול לשם, בתנאי שבאמת הצד הזה שהכאב שלו מתיר את זה, או מנקס את זה לעצמו ומאפשר את ה... אומר, אין בעיה, אני נותן לך את זה, כאילו, זה גם שלך. אז כן, אבל... ועדיין, זה חציית גבול בעיניי. אני לא אמהר לעשות את זה. ספציפית, כבר תקופה מאוד ארוכה שיושבת לי בראש, יושב לי בראש, כאילו, באמת כל מיני דברים שאני רוצה לעשות בהקשר לרפורמה ולמחאות והכל, ואני קצת, את יודעת, אני מרגישה שזה לא, זה לא להתייחס בכבוד לכאב של אחרים. אז אני לא ממהרת לעשות את זה, למרות שיש לי ארסנל לא מבוטל.
אבל שם אני יותר אזהר במקומות כאלה. אין לי בעיה לצחוק על ההומור הפרטי שלי, על הילדים שלי, על האופן שבו אנחנו מתמודדים, על השכול הפרטי שלי, על השכול שלהם גם, להביא את הקול שלהם גם. אבל כשזה כבר חוצה לגבולות אחרים, זה לפעמים... לפעמים אני אעצור לפני שאני אעשה את זה. תחשבי פעמיים לפני... כן, כן. ברשתות את מדברת הרבה על כל מיני נושאים שנויים במחלוקת. זה מצד אחד, את נקרא לזה, את המתנחלת, מצד שני, את באה וקום של הידברות ו... את יודעת, זה שני דברים שהרבה פעמים יכולים לבוא בביקורת. את, איפה את מוצאת עצמך בתוך המקום הזה? את מרגישה שזה שמה שעברת, זה נותן לך מקום לפתוח את הדברים בצורה אחרת? קודם כל, תמיד הייתי כזאת. זאת אומרת, זה לא שבגלל שהתאלמנתי, אז התחלתי להיות יותר במקום של פיוס ושל הידברות והכל. אני חושבת שכאילו, בטבע שלי, תמיד הייתי קצת יותר ממלכתית וקצת יותר מחפשת את השלום. ופחות, כאילו, את הפתרון ולא את הבעיה. דווקא, אני חושבת שלכיוון, שכאילו, שהאלמנות לקחה אותי, זה דווקא יותר באמת להסכים, להסתכל לתוך הבעיה בעיניים, ואפילו אולי קצת להקצין באופן החותך שאני חיה היום. לצד, זאת אומרת, המקומות שבהם אני אומרת, אלו, זאת לא המלחמה שלי, ושם אני אחפש יותר את האופן שבו אני יכולה לרכך את הסיטואציה. וכן, אני חושבת שבגלל, אני לא יודעת אם בגלל יעל, כמו באמת בגלל הקונצנזוס, או הפרה הקדושה שאני, אז כן, אני מצליחה להגיע למקומות לדבר עם אנשים שסתם ככה, אולי אם הייתי סתם מתנחלת, היה יותר קשה לדבר איתי. אני לא ישרי, התקפו ו... כן, את יודעת, בסוף אני סוג של סמל לאומי, או נוגעת באיזשהו סמל לאומי קדוש, שאני נוטה לנצל אותו, מתי שזה נכון בעיניי, ספציפית במקומות האלה באמת של פיוס ושל ריכוך ושל אפילו של הומור. אני חושבת שזאת הסיבה שזה מתקבל יותר בקלות. זאת גם הסיבה שאני מרשה לעצמי יותר. אבל זה לא ש... זה לא שבגלל... זאת אומרת, זה לא משפיע עליי, זה לא ממקום מתמסחר. זה ממקום שבאמת חושב שיש פה מסר להעביר גם דרך ההומור הזה. ויש פה בכלל מציאות שהיא כואבת לכולם, ואם לא נצליח להכניס לתוך ההומור, לא יישאר מאיתנו שום דבר, אני חושבת, אז... כמה הומור היה בזוגיות שלכם? וואו, זה היה בן אדם מאוד מצחיק. וגם החיים, עוד לפני שהתחתנו, החיים שלנו היו מאוד מלאים בנגיעה, במורכבויות. התנדבנו שנינו בקו לחיים ובחברים לרפואה. היו לנו חברים גם שהיו לנו חניכים, נגיד, שנפטרו, או היו לנו מציאויות קשות שהתמודדנו איתם בעבר, היה דגוש כתיף גם. ולרזיאל תמיד הייתה את היכולת הזאת, את הפן הזה, להפוך את הכל למצחיק, להפוך את הכל לבדיחה אחת גדולה, לעשות פרצופים מצחיקים, גם במריבות בינינו, כאילו פתאום להביא איזו בדיחה כזאת, ואז אתה, אין מה, כאילו, זהו, נגמרה הסיטואציה הקשה, כאילו התפנצ'ר הבלון כזה, ועכשיו אנחנו כבר באווירה אחרת, ואני ממש אהבתי ממנו, כאילו, הרבה מהדברים שאני משתמשת בהם היום, זה הומור שהוא גידל אותי לתוכו. כל ההומור השחור שלי, זה הוא, בסופו של דבר. היום, אתה יודע, זה השתכלל, אבל זה התחיל הרבה ממנו. מעניין אותי באמת, אם יצא לך לחשוב מה הוא היה אומר על המצב שלך עכשיו, על הסטטוס עכשיו, ההתנהלות שלך. וואו, תראי, יש פעמים שאת שואלת את השאלות, ואני אומרת, וואי, אם הוא חוזר עכשיו, אני בורחת, כאילו. מהמקום הנורא פשוט הזה, שכאילו מעניין, ואיזה פחד, איזה מקום הוא לוקח. כן, היוזר שלי, כאילו, בטוויטר כתוב שם, שאם הוא חוזר, תזכירו לי למחוק את היוזר הזה. אבל יחד עם זאת, אני גם, אני מסתכלת רחב יותר, ואני אומרת, אני מאמינה, ואני רוצה להאמין שכל אחד מאיתנו מסתכל על עצמו ו... מבין שהיצור האנושי הוא יצור מתפתח ויצור גדל ולומד. ואוי ואבוי לנו אם אנחנו לא נגדל ונתפתח ונלמד. ואני מרגישה שכל השנים האלה שהתפתחתי וגדלתי, זה הרבה בעקבות הרצח ובעקבות השכול. לכן, אם הוא חוזר או אם הוא לא היה הולך, לא בטוח שהייתי חווה את כל ההתפתחות בכיוון הזה. ואולי, את יודעת, הייתי מן הסתם משהו מוצלח אחר, אבל... אולי באמת הביקורת הייתה מונחת במקום הנכון. זאת אומרת, אם הוא היה עכשיו מגיע ואומר, מה, אבל לא, חשוב, לא היינו ככה ולא עשינו ככה, בסדר, אבל לא היית פה בחמש שנים האלה, אז דברים השתנו. אבל אני בסך הכל בטוחה שהוא
שהוא בטוב עם זה, מה זאת אומרת? כאילו, אנחנו שמחים, אנחנו משפחה שמחה, אנחנו גיבורים, אנחנו נוגעים בקהלים כאלה ואחרים, אנחנו מצליחים קצת לרענן את הפיד של אנשים מפה ומשם, אז אני חושבת שזה משמח אותו. אני חושבת שהוא גאה. באמת, מאז את נהיית בקדמת הבמה, מה שנקרא, לפני כן את היית יותר ביישנית או ש... או, ביישנית אף פעם לא הייתי, תמיד הייתי בקדמת הבמה. הוא היה הרבה יותר, הוא היה שליח ציבור בתפקידים שלו, הרבה פעמים הוא היה מועל, והוא היה רב יישוב במובן כזה או אחר. אז אני חושבת שהמקום הציבורי היה יותר נתון לו, אבל אני הייתי על כזאת קהילה, והייתי, גם לי היה קהל משלי, תמיד הייתי בתחום של השיח הציבורי. לא חושבת ש... כאילו, אני לא עושה את ההבחנות האלה, האם נהייתי פחות ביישנית, כי אני חושבת ש... אין ברירה, זאת אומרת, כשהמיקרופון מגיע לך לידיים, אז או שאת בורחת לגמרי, או שאת לומדת את התפקיד. וזה מה שעשיתי בעצם, למדתי את התפקיד. אז אולי בעבר הצטלמתי מן הסתם פחות טוב, אבל עדיין הייתי שם במקום הציבורי הזה. יש לך איזושהי סיטואציה שאת יכולה לתת לי שלך ושל רזיאל, או דווקא מהתקופה האחרונה, ככה סיטואציה מצחיקה? תראי, עם רזיאל, זה לא היה, זה לא כאילו משהו שאני יכולה להגיד שהייתה סיטואציה. אני חושבת שלא הייתה סיטואציה שבה לא היה משהו שגרם לי לדמוע מצחוק. כי הוא תמיד היה שם, זאת אומרת, גם אם הוא היה במגע ומספר משהו נורא נורא עצוב, איכשהו הוא היה מצליח בסוף לתת איזה טוויסט שפשוט הופך את הכל למאוד מצחיק. סתם, לצורך העניין, הוא לא שוטף כלים כל היום, זה נורא הצבן אותי, ואני חוזרת ושוטף, כאילו, הוא היה בבית, והכלים נערמו, וככה התחילה להתפתח בינינו איזושהי מריבה או משהו כזה, ואני מתחילה לשטוף כלים, והוא מגיע מאחוריי, פתאום אחרי כמה רגעים כזה, כשהיה בינינו איזשהו, את יודעת, חיכוך קשה, ופתאום כאילו זורק איזה מילת... אבל תודי שאני, מכל הכלים אני הכלי הכי טוב, או איזה משהו כזה, שכאילו, את יכולה רק לזרום עם הבדיחה, בשביל שזה יהפוך להיות עדיין, שתהיה עדיין עם השליטה בידיים, אבל בסוף, לאט לאט, זה פשוט מרקח ושובר את החומה הקשוחה. מהשנים האחרונות, אני חושבת שבאמת, קודם כל, להסתכל על הילדים דרך העיניים האלה של ההומור, זה משהו ש... מייצר הרבה יותר אפשרויות באמת לצחוק על המציאות ולשתף. כי לפעמים קורית סיטואציה מצחיקה שהיא פנים משפחתית, אבל אם מצליחים לקחת אותה וטיפה להוציא אותה החוצה, אז ולשתף אחרים בה, אפילו אם היא נשארת בדיחה פרטית, עדיין יש בה משהו שמצחיק אותנו, ואז בגלל ששיתפנו אותה באחרים, אז זה עוד יותר מצחיק אותנו. זה מין גלגל שכזה, שכאילו אתה רוצה להתבצר בתוך הצחוק הזה, כי זה באמת שומר עלינו, כאילו, כמשפחה. סביב, אני חושבת שסביב כל, לא יודעת, אין לי סיטואציה ספציפית שעולה לי בראש, אבל נראה לי סביב כל הקורונה שהייתה, כל, נגיד, הייתה תקופה, באמת, הקורונה הייתה ממש התקופה שבה פרחתי מבחינת העולם המצחיק שלי. באחד מהשלבים ככה התחיל את הבהלה הזאת שכולם הלכו לסופר כדי לקנות מלא מלא אוכל, ולא יודעת, והם אגרו את כל האוכל הזה, כי מה? כי פחדו שמשהו יקרה נורא מזעזע. לא יודעת, אז ואנחנו בתקופה הזאת הכנו המון ארוחות, לא יודעת, את יודעת, כולם בבית, אז כזה מכינים ומכינים ומכינים. אז יצא שכתבתי ככה בפייסבוק שבזמן שאתם כולכם אוגרים אוכל בבית, אני דואגת לפתם יפה את הילדים שלי למקרה שיום אחד אני אצטרך לוותר על אחד מהם. וזה היה כזה סטיגידיש כזה. וואי וואי. שכן, לקח אותנו כזה קצת רחוק, אבל זה היה מצחיק, מה לעשות? זה כאילו באמת שישע. את מרגישה שההומור גם עוזר, ההומור שאת מפרסמת, זה עוזר גם למשפחה שלכם? אז גם שם זה מורכב. בעיקרון כן, הומור זה תמיד עוזר. גם מי שמתכחש לו, אז זה כי, את יודעת, יש את הקול הפנימי הזה שצועק עליך, די, זה לא מצחיק, נכון? אבל משהו באינסטינקט רוצה לצחוק. אז כאילו ההתנגשות הזאת היא מה שגורמת לאנשים לא לקחת את זה בטוב לפעמים. אבל אני לא משתדלת לא להיכנס לנישות שהן מסוכנות, שהן יגרמו לנזקים. אז אני חושבת שבשורה, ברוחב, כן, כולם נעזרים בזה, וכולם משתמשים בזה, וכולם צוחקים מזה. ואני חושבת שגם זה נורא מתוחכם, אז זה כאילו, זה חד, זה מרענן, זה מצחיק, זה,
קצת, זה כאילו מחליף אוויר קצת, אז אני חושבת שכולם בסוף שמחים מזה, בסופו של דבר. יש תגובות של אנשים שאמרו לך שעזרת להם, ושאת רואה את הדברים באור אחר, ופתאום גם הם ראו את הדברים באור אחר? אני לא, כן, כאילו, זה קורה הרבה שאני אומרת, וואי, איך הצחקת אותי פה, איזה משהו מצחיק עשית כאן, ווואי, זה היה קורה, או כל מיני דברים, אמרנו קודם, למשל, ביום הזיכרון בשנה שעברה, עשינו פרויקט שקראו לו שכול ואלכוהול, שהשתתפו איתי פה באולפן, עם יונתן דובו ומיכל סלומון ושולי מואלם, שעשינו בעצם איזשהו פאנל כזה של אלמנות שמספרות על הבדיחות, על ההומור השחור שנלווה לשכול. זה, כאילו, אתה יודעת, אנחנו עושות את זה בשביל הכיף, אבל בסוף זה, כאילו, היו כאלה שאמרו, וואי, תודה, זה עזר לי להיכנס ליום העצמאות יותר בטוב, זה עזר לי להתרומם. יש לי הרבה חברות אלמנות, יש לנו קבוצה של אלמנים ואלמנות שקוראים לאלמניה שחורה, שזה בעצם העולם, שם מתפרקים על ההומור השחור. אני כאילו הוצאתי את זה החוצה לגמרי, אבל יש הרבה מאוד אלמנים שהם לא יכולים להוציא את זה החוצה. זאת אומרת שהם, מן הסתם, אם הם יעשו את זה, זה לא יתקבל יותר בטוב. מטעמי משפחה וקשיים כאלה ואחרים. אז שם הם פורקים כאילו, ממש בצורה הכי... הייתי בתגובות, יש לכם איזשהו קרב כזה על אלמנות טרור, כן, כן, על אלמנות אזרחית. יש סקאלה, מאוד, כן. ובאמת זה מצחיק הרבה פעמים, כאילו, קצת כשנעזרים אחד בשני עושים איזה הרבה פעמים צחוקים. ואני מברכת על זה, זאת אומרת, לא הייתי מצליחה לעשות את זה אם לא היה לזה קהל. אם לא היה עוד אנשים שמצטרפים לזה, או אנשים שהם מועצמים מזה. אז אני שמחה לקבל את התגובות האלה, הן מסמכות אותי מאוד. יש תגובות ברחוב או ברשתות שהן חסרות טקט, ואת אומרת, רגע, פה עברתם את הגבול. אני אמנם... אני לא חושבת שאליי, שקרה, אולי בעבר, שקיבלתי איזושהי תגובה שזאת הייתה התגובה שלי. זאת אומרת, יכולה להיות תגובה לדברים שעשיתי, או אפילו פאנץ' כלשהו, שהוא קצת חסר טקט. אבל אני תמיד, את יודעת, אשתמש בזה כהרמה להנחתה. אשתדל בכל אופן להשתמש בזה. גם ברשת, כאילו, קורה הרבה פעמים שככה מנסים לתפוס אותך כזה ולעקוץ אותך וכאלה על איזה משהו שאמרת. החוכמה היא למצוא כאילו את הדרך שבה את לוקחת את זה, מרוממת את זה למקום אחר, או מחזירה לו בעצם באיזושהי הנחתה משלך. אני מאוד מעדיפה את המקומות האלה מאשר להגיד, עברת את הגבול. יצא, שאמרתי גם, כן? כשזה קורה, זה לא נעים. לרוב זה כשזה מגיע לגסויות. זאת אומרת, אנשים שמדברים בגסויות, זה הומור הכי קל. כי כולנו מתביישים בו, וכולנו ככה, את יודעת, לא בנוח מול זה, אז הכי קל לצחוק על זה, אבל זה גם בעיניי הכי פחות מתוחכם, וזה גם לא השפה שלי, אז שם אני בדרך כלל אשים את הגבול. את אומרת, אז יש לך את הגבול גם של גסויות, וגם בכאב של אחרים. הגבול של גסויות זה יותר הגבול הפרטי שלי. זאת אומרת, אם בן אדם יחליט שהוא... לא יודעת מה, צוחק על עצמו על גסויות, אפילו לא יודעת מה, עושה צחוק, אז בסדר, אבל כשיצחקו עליי בצורה גסה, כאן זה כבר יהיה ממש כאילו חסימה, ואת יודעת, כאילו, זה לא הזירה שלי, אבל כאב שלכם זה, אני לא אצחק על זה, לא באופן, אולי כן, אבל אחרי שאני אראה שהשטח מרשה. שזה אפשרי. כן. יש לך איזשהו איחול לכבוד החג? אני חושבת שאת יודעת, הרבה פעמים בפורים נוטים באמת לקחת את המקום הזה של ההומור ככאילו הנקודה העיקרית. ואני חושבת שהומור, יש בו גם צד של, כמו שאמרנו קודם, של בריחה, אבל הוא לא הנקודה סוף. זאת אומרת, בעיניי הומור הוא כלי כדי להגיע ממנו למקום יותר מרומם, ואולי להצליח לשמוח דרכו. ואני חושבת שיותר חשוב מהכל בפורים באמת לחפש את השמחה האמיתית. היא לא קיימת בהומור. לא תמיד היא קיימת בהומור, והיא לא קיימת בהשתקרות ולרוב שמחה אמיתית זה משהו שהוא ככה עמוק בתוך הבטן, וצריך פשוט להיכנס, להתבונן פנימה ולהכיר בו. וגם אני כן חושבת בסופו של דבר שככל שנסכים להרחיב את מעגל, לדחוק קצת יותר את הגדר של הצחוק ושל ההומור, אז יהיה יותר קל ונעים לכולם. אמן, תודה רבה. תודה על ההזמנה. חג שמח. חג שמח, פורים שמח. תודה שבאת אלינו. בשמחה.